אני קטן, אני לא בקטע אגרסיבי, לא מאומן ולא מוכן להיות פסיבי, ועם הזמן אני לומד המטאפיזי, לאט לאט באיזי, רק להישאר ביזי. אצלי מתחת לחלון, אנשים חיים אחרת פה מעבר לבילון. מעבר לבילון זאת אפריקה, או ערב הסעודית, אולי אנטרטיקה, אבל זה לא פה, לא קורה אצלי. יש לי מספיק את החרה שלי, יש לי מספיק מקום רק בשבילי. יאלתי, יש לי לי. נמצא סידור, כי אם כבר אסור, יש מצב לקומבינה. מכאן שמאלה, מכאן ימינה, מכאן שחור, מכאן לבן. מי הגדול, מי הקטן, ומי זה זה שגונב לי את הזמן. או מני מני, או אני אני, למה לקחו לי מה ששייך לי? אופ, מה לי, מה לי, טוב לי, אורה לי, כמה נורמלי. דבר כבר הופך לטבו, איך התלכלך פה פתאום הדיבור? דופקים על הדלת מול שלט סגור, הסתבכנו בחבל טבור, אז אולי כדאי לחשוב פעמיים, כי לא ברור איך הפכנו לשניים או שלוש או ארבע. ומי זה זה שכולם קוראים לו אבא? ואיפה אמא? הילד בג'ננה, הוא משחק בעץ אופלי, הוא מאבד את זה, הוא לא נורמלי, עוד מסוגל לתפוס רובה ולרסס באופן רנדומלי. אז מכאן שמאלה, מכאן ימינה, מכאן שחור, מכאן לבן. מי הגדול, מי הקטן, ומי זה זה שגונב לי את הזמן? או מני מני, או אני אני, למה לקחו לי מה ששייך לי? או מלי מלי, טוב לי אורה לי, כמה נורמלי. כמה נורמלי.